לא עושים, לא עובדים עבודה אנרגטית, והם גם לא עובדים עם האנרגיה. למה? כיסוי. לא, לא מעניין אותה. זה כמו תחזיר את עצמך חזרה. ואת יורדת, את יורדת. גם יש סיפורים על ריפוי, אנשים שהיה להם כוחות אדירים, והם מתבססו במי שהם, וזהו, ההזדהות השגויה נעלמה, ואז היה לגוף סרטן, ואז הם באו למאסטר, הם היו סביבו, אומרים, מה? לך יש כאלה כוחות אדירים, הרי ברגע אתה יכול לרפא את הגוף. אז הוא ענה להם, אתם יודעים כמה זמן לקח לי להשריש את התודעה בתוך עצמי, אתם רוצים שאני אחזור לתוך הגוף? הגוף לא, זה לא נוצר, זה רק כמו כל דבר. אין לזה משמעות. אין לזה משמעות. אז אנרגיה זה סוג של טמפרמנט בגוף? לא. טמפרמנט זה הביטוי של האגו. אנרגיה זה בעצם תחושה או חום או זרימה בתוך הגוף. הרבה פעמים שאתה שואל מה התחושה, אפשר להתבלבל ולהתחיל... להיות מעוגן באנרגיה, זה אפשר להיות מעוגן ברגש ולחשוב שזו התחושה שההצבעה אליה. כל אחד לא פוגע, איך זה פוגע אצל כל אחד איפה שזה פוגע. אבל אתה רוצה לדעת מתי זה באמת, כאילו, כן, להתבסס בתוך עצמי. אז אני נופלת למרשות שאני מחפשת את הרוגע, כאילו באיזשהו מקום אני מרגישה את עצמי בעקבות ההבחנה שלך, לא, אני עושה את זה כאילו כמו תלמידה טובה מה שאתה מעולה, אומר מעולה. מרגישה את הגוף, מרגישה מה שמסביב, מנסה לדמיין כאילו שאני משהו שהוא לא משתנה. לא, זה לא טוב, שם תעצרי. כי אם את מנסה, א', את לא יכולה לדמיין משהו שלא משתנה, אלא תדמייני חפץ שלא זז, נכון? אז את, בעצם הדמיון הזה הוא כמו סלע, את פתאום ממוקדת עליו במקום לחוש את החלב. בסדר? לא לדמיין, בגלל זה אין בשיתוף ידע דמיון מודרף. אז נשאר לי בעצם רק להרגיש את עצמי מבפנים ואת להרגיש מקום מסביב? לחוש, כן, להרגיש. בלי אפילו הגדרה, רק לחוש, ואז תראי את המחשבות שמופיעות בתוך התחושה. אז תהיה הבדלה בין תחושה מאוד עדינה אולי בהתחלה לבין המחשבה. זה היה לי, אבל התחושה העדינה הזאת הייתה תחושה של שלווה כזאת, של חום כזה בגוף. לא, אז זז לגוף. ברגע של, ברגע ש-you localize it, ברגע ש... ברגע שמיקמת את זה, עצומת לב כבר על, על הגוף. כן? תשימו לב, אתם לא יכולים למקם שלווה. איפה שמיקמתם את זה, אתם חזרתם לתשומת לב לאובייקט. אז מה זה שלווה אם לא להרגיש את זה בתוך הגוף? את יכולה לחוש את זה בתוך הגוף בלי לדעת או לחשוב או להזדהות שאת גוף. תבדקי, כשאת חשה את התחושה ותשאלי בלי מחשבה מה התחושה, ואם אין מחשבה, אחרי זה כשהיא תעלה תבדקי אם ידעת, למרות שחש, שהיה גוף. אני אתן דוגמה פשוטה שאולי תמחיש את זה בחוץ, שתשים לב לזה. אנחנו יכולים לשבת פה, ואת מרוכזת על מה שנאמר, את לא זוכרת, את לא יודעת שאת ברמות השווים, את לא יודעת שאת על המרפסת, ואת לא שמה לב אפילו מה קורה לגוף באותו רגע, נכון? אז אותו דבר, כשהמחשבה נעלמת, אתם חשים את התחושה, רק את לא יודעת שיש גוף, אין גוף, את רק חשה שקט מוחלט או שלווה שלא משתנה.
מזהה את זה? היו לך הבזקים של זה? אז משהו יודע בתוך החדר. אז אני צריכה לחפש את זה כל הזמן? לא, תפסיקי לחפש מהמחשבה. מה שקורה, המחשבה אצלך נעה בתוך השקט, ובעצם מייצרת תנועה שעליה את מפוקסת במקום תזווי את התנועה הזאת שתחפש, ואז את נמצאת. ואת יודעת את עצמך כעצמך, זה הטבע שלך. את לא יכולה להפך להיות משהו אחר, גם אם את חושבת שאת משהו אחר. לא נהפכת להיות משהו אחר. ואז באותו רגע שאני בשקט, אני בסיטואציה שאתה מתאר, מישהו גורם לי לכעס? לא, לא, אנחנו לא כרגע תהיי, תכירי קודם כל בחוויה של עצמך. במצבים שהם לא, אין disturbance, אין הפרעות. אבל אמרת שזה לא שווה לנכון את זה החוצה. בסדר. אם אני לא מזהה משהו מאוד מאוד עדין בהתחלה, כשמשהו גס יופיע, אני לא, אין לי סיכוי לזהות יותר. אז במצבים שאני רגוע, שקט, תן לי להכיר בעצמי במצב הזה. במצבים ששרה, עכשיו יש כלים אחרים לעבודה, נכון? אז מה זה אומר לא לחפש? אני אחדד את זה, נכון? נתתי דוגמה. אם אתם כבר חשים את עצמכם, זה בשביל לא לחפש, זה, את רואה את זה? כל מה, את לא צריכה לחשוב, רק תסתכלי על זה. תמשיכי להסתכל. זה מה שנקרא להסתכל לתוך עצמכם. אותה דוגמה. ממחיש לכולם. יכולים לזהות את זה? לא, אני באתי בסטרון. המחשבה יכולה לדמיין, להסתכל לתוך משהו, אני צריך עכשיו להיות אקטיבי מנטלי, לא? לחשוב מי אני, מה זה, איפה אני, בואו נמקם את זה. רק כשאת מסתכלת על זה, עכשיו את תשומת לב שלך על זה? גם. אוקיי. תמשיכי. זה לא במחשבות שלי. נכון. תסתכלי על זה. וכל עוד את ממשיכה להסתכל, אז בעצם גם את חשה שקט, אז הסתכלת פנימה, לא על זה. ולהמשיך להסתכל באותה צורה. אז זה לא פעולה, זה לא תנועה. רק הסבת התשומת לב היא התנועה שהיא שחשים. אחרי זה, זהו. זה מרגיע את התנועה. אין תנועה. נכון, אין את התנועה. אז זה לא מרגיע את התנועה. אין. זה נקרא נחה, מנוחה, לנוח בתוך עצמך.